שעל כל רגע ורגע כותב הגוהד מבילנר שאודום חויסי מספיד זויכה לאויר הגונוז שאין כל מלאך ובריאה יכוי לי מי שואר. כלל י' מלכות לשון הרע, סעיפים י' וי' ב'. לעיל בסעיף ד' למדנו בדברי החופץ חיים שאדם שחטא בעבירה שבין אדם לחברו, ישנם שני סוגי תועלת שמבואר בדברי רבינו יוינה שמותר עבורם לספר בגנותו. הסוג אחד של תועלת זה כאשר המספר רוצה על ידי הסיפור שלו לעזור לאשר אשם לו ולהציל השוק מיד עושקו, שזה מכונה בלשון האחרונים תועלת קרובה. והסוג השני של תועלת זה כאשר המספר רוצה רק לקנא לאמת ולגנות פועלי אבן, שאומנם גם זה מתיר לגנות את מי שחטא בעבירה שבין אדם לחברו, אבל התועלת הזאת מכונה בלשון האחרונים תועלת רחוקה. ולמדנו בדברי החופץ חיים שם שיש חילוק גדול להלכה בין שני סוגי התועלת הללו, והוא באופן שעדיין הנגזל והניזק והנאשק עדיין לא יודע שאותו אדם הוא זה ש... הזיק אותו ופגע בו, ונמצא שעכשיו על ידי שהמספר יגלה את הדבר הזה לאנשים והדבר יתחיל להתפרסם, אז לראשונה הנפגע ישמע בכלל שאותו אדם פגע בו, ועל ידי זה יצא רכילות, כלומר שעל ידי שהוא ישמע מה שעשה לו אותו אדם הוא יתעורר בכעס ובמדנים כלפיו. באופן כזה שהדברים עדיין לא נודעו לנידון ועלולים להגיע לרכילות, אז הסביר החופץ חיים שיש באופן כזה חילוק בין שני סוגי התועלת הנ"ל. זאת אומרת שאם הוא רוצה לספר לצורך תועלת קרובה כדי לעזור לאשר אשם לו, להציל השוק מיד עושקו וכיוצא בזה, אז הסיפור מותר גם באופן כזה שיכול להגיע גם לרכילות. למה? כיוון שלפי גודל התועלת היא מועילה להתיר אפילו עשיית רכילות. אבל אם התועלת שמצופה מהסיפור זה רק תועלת רחוקה, כלומר כדי לקנא לאמת, אז אין את היתר באופן כזה שעדיין לא נודע הדבר לנפגע שעל ידי הסיפור תצא רכילות. מכיוון שתועלת כזו של קנאת האמת לא מתירה אלא רק את חלק הלשון הרע שבסיפור, אבל היא לא מתירה לעשות רכילות. ולכן כל היתר הוא רק באופן שכבר נודע הדבר בלאו הכי לנפגע שאותו אדם פגע בו. כעת בסעיפים הבאים שנלמד החל מהיום וכן בשיעורים הבאים, ניגש החופץ חיים ומבאר עוד חילוק גדול שיש להלכה בין שני סוגי התועלות הנ"ל, והוא כאשר העבירה שעבורה ניגש המספר ורוצה לגנות את החוטא היא נעשתה כלפי המספר בעצמו, כלומר שהמספר הוא בעצמו הנפגע והוא רוצה לגשת ולגנות את הפוגע באוזני אנשים על מה שהוא חטא כלפיו בגזל או בעושק או בשאר דברים שהוא צייר אותו. אומר החופץ חיים כך, אם הסיפור הוא לא לתועלת קרובה, זאת אומרת שאין לצפות מהסיפור שיגיע לדו תיקון המעוות וכדומה, אלא רק רוצה המספר לקנא לאמת, שזה נקרא, כמו שאמרנו, תועלת רחוקה, אז אין להתיר באופן כזה שהמספר הוא בעצמו הנפגע. ורק איפה שהוא רוצה להשיג תועלת קרובה, כפי שנלמד בעזרת השם בשיעור הבא, מה האפשרות, באיזה אופנים יכול לבוא תועלת קרובה, אז מותר גם כאשר המספר הוא בעצמו הנפגע. מה הסיבה לכך שכשאין תועלת קרובה אלא רק תועלת של קנאת האמת, תועלת רחוקה, אסור לנפגע בעצמו לגנות את הפוגע? מסביר החופץ חיים, משום שבאופן כזה בדרך כלל לא מתקיים הפרט החמישי, שהוא הפרט המרכזי שלמדנו לעיל בסעיף ב', שהמספר צריך לכוון לתועלת. למה? כיוון שבאופן כזה שאדם עומד ומגנה את חברו על מה שהוא חטא כלפיו, אומר החופץ חיים שבוודאי אין כוונתו של המספר בעת הסיפור לתועלת. זאת אומרת, הוא לא מתכוון לפרסם את גנותו של חברו כדי שיבוזו אנשים עושי רשע בעיני בני אדם, ועל ידי זה הבריות ייזהרו מללכת בדרכיהם הרעים, או שהנידון בעצמו יראה עד כמה שהבריות מגנות אותו, אז אולי הוא בעצמו ישום מדרכיו הרעים. לא לזה מתכוון המספר בסיפורו, אלא מה הוא מתכוון? מלמד אותנו החופץ חיים, כל כוונתו היא רק כדי לבזות את חברו בעיני בני אדם, ושיפורסם הנידון לפניהם לחרפה ולקלון עבור מה שהוא פגע בו בממונו או
בכבודו, וככל שהוא יראה יותר שהדברים שלו מתקבלים בפני השומעים, והנידון מתפרסם ביניהם לגנות ולביזיון, כך יהיה המספר יותר שמח ויותר נהנה מזה. ולכן, כיוון שהמספר לא מתכוון לתועלת, אלא רק מתוך שנאה, ממילא חסר כאן הפרט החמישי הנ"ל, שצריך לכוון לתועלת, ולכן באופן כזה אי אפשר להתיר את הסיפור. ובבאר מים חיים כאן, סעיף קטן למד א', החופץ חיים מעריך ראיות רבות להוכיח את הדין הזה, שכאשר אין מטרת הסיפור לתועלת קרובה בעניין תיקון הנזק וכיוצא בזה, אלא רק תועלת רחוקה, אז אין היתר לספר את הסיפור, אפילו שיש תועלת לקנאת האמת, כאשר המספר הוא הנפגע בעצמו. אבל כמובן, כפי שהתחלנו קודם, והדגשנו שכל זה דווקא באופן שהוא רוצה רק לתועלת רחוקה, כגון לקנא לאמת וכדומה, בזה החופץ חיים אמר שהנפגע בעצמו אין לו את ההיתר הזה. כיוון שהוא לא מתכוון לתועלת כמו שלמדנו. אבל באופן שהמספר רוצה להשיג תועלת קרובה, כגון שעל ידי הסיפור תתוקן העוולה או שתוחזר לו הגניבה, כמו שנראה את זה בעזרת השם בשיעור הבא, באופן כזה כן יש להתיר, את זה נראה בעזרת השם, את כל פרטי הדין בזה בשיעור הבא בעזרת השם. אבל בינתיים נמשיך את סעיף י' ב' וממשיך החופץ חיים עוד תוספת על הדין הזה שלמדנו עכשיו, שכאשר אין תועלת קרובה אלא רק תועלת רחוקה בלבד, אז אסור למספר להתיר. אם הוא עצמו הנפגע, אסור לו לעמוד ולגנות את חברו בשביל תועלת מהסוג הזה. מוסיף החופץ חיים ואומר שמזה יש ללמוד בקל וחומר עניין נוסף, והוא שבאופן כזה שחברו לא עשה לו בכלל דבר רע, אלא רק לא היטיב איתו בטובות שהיה ראוי להטיב איתו, כגון שהוא לא נתן לו הלוואה או צדקה, או בעניין הכנסת אורחים, הוא לא מספיק התנהג אליו בצורה טובה, לא עשה איתו חסד. אם האדם הולך אחר כך ומגנה את אותו חבר על כך בפני אנשים, אז זה בוודאי לשון הרע גמורה, שזה הרי אפילו אם לא היה כלפי המספר בעצמו, אלא אדם רוצה לספר על מישהו אחר שלא היטיב לחברו, פה בכלל לא שייך את כל היתר של קנאת האמת, כפי שהחופץ חיים הסביר את זה לעיל בכלל אי בסעיף א', שכל היתר שמבואר ברבינו יוינה שמותר לקנא לאמת ולעזור לאשר אשם לו, זה רק באופן שאדם עשה ממש רע לחברו, ולא כשהוא רק לא עשה לו טובה. וכל שכן כאן, שהמניעת אותן טובות היו כלפי המספר בעצמו, שזה בוודאי ובוודאי שאין לו שום היתר לספר את זה, וחוץ מהאיסור לשון הרע, באופן כזה המספר עובר גם על איסור נקמה ונטירה, כמו שלמדנו בגמרא ביומד אף חוף ג', שאדם נוקם בשני על מה שהוא לא עשה לו טובה, כמו שהוא ביקש ממנו מגל והוא לא נתן לו מגל, אז אם הוא נוקם בו עבור זה, הוא עובר על איסור נקמה, ואם הוא נותר את זה בלב, הוא עובר על איסור נטירה. הוא אומר החופץ חיים שבדבר הזה מצוי שנכשלים הרבה אנשים, בבנותינו הרבים, למשל אם אחד לא יתקבל בסבר פנים יפות באיזה עיר, במקום מסוים כמו שהוא ציפה, אז הוא הולך אחר כך ומספר בגנות האנשים החשובים שבאותה העיר, מה זה צריך להיות, שהם לא ירחו אותו כראוי לפי דעתו, ולא סייעו לו במה שהוא היה צריך. אומר החופץ חיים שבדבר הזה אנשים עוברים על איסור לשון הרע גמור, וגם, כמובן, כמו שאמרנו, גם בלווים של לא תיקום ולא תיתור. עוד מוסיף כאן החופץ חיים דבר נוסף, שבפרט אם אדם בא ומכליל ומבזה את כל בני אותה העיר שלא עשו לו איזה דבר טוב בלשון הכללה, זה בוודאי אבון פלילי שחמור עוד יותר. כפי שמסביר החופץ חיים שאפילו על אדם בודד אסור לנו לספר לשון הרע, כל שכן לגנות עיר שלמה שבישראל המחזיקים באמונת השם, שזה בוודאי אבון גדול מאוד. וראוי כאן בסיום הדברים להזכיר את דבריו הנפלאים של רבינו אליעזר פאפו בספרו פלא יועץ ערך לשון הרע, שהוא כותב שביותר יגדל הכאב, זה הלשון שלו, על אנשים כאלו שמגנים משפחה שלמה או עדה שלמה וכדומה, כגון ספרדים על אשכנזים או להפך, שאומר הפלא יועץ שם שזאת רעה כפולה ומכופלת יותר מאשר אדם שמדבר על יחיד. והוא מוסיף שאומנם אין שום קהילה ועיר שאין בה איזשהו אדם שהוא לא שלם כל כך, כך המציאות, שהרי שלמות מוחלטת בכל יש רק לקדוש ברוך הוא שהוא יחיד ומיוחד יתברך שמו, אבל זה לא מתיר לגנות מחמת זה כל אדם שיש בו איזה חיסרון, ובוודאי לא להכליל קבוצה שלמה ולומר עליה שלכולם יש את החיסרון הזה, בזמן ש...
לפעמים באמת לא מצוי החיסרון בכולם, אלא רק באנשים מסוימים, ואז אם המספר מכליל את כל הקהילה הזאת, את כל העדה מסוימת בחיסרון שהוא לא נכון שבאמת יש אותו בכולם, אז זה, המספר גובל בזה גם באיסור הוצאת שם רע, שהרי דבר גובל קצת בשקר, וכידוע רבים נכשלים בזה, לצערנו שלפעמים אנשים אומרים בדיחות על עדות שונות, ויש לפעמים לצערנו גם דרשנים שונים שנכשלים בדבר הזה, וראוי להזכיר כאן את הדברים האלו של בעל הפה ליועץ, וצריך באמת לדעת שהדבר הזה חמור ביותר, וצריך להיזהר מזה עד מאוד. עד כאן בסייעתא דשמיא להיום.